לוקחת שתי רצועות, מלפפת את זה בצורה כזו. בסדר? ואז זה כמו חילזון. דניאל שלי עושה את זה כבר. אני גם את זה עושה, אבל זה עושה פרח כזה פתוח. חורצת חרוצים. ומגלגלת, וזה נפתח מה זה יפה. ולא להתקשר אלינו בימי שישי, גם אנחנו עושות לו, אנחנו עסוקות. אמא, זה מה שאני עושה. באלמינציות, חברים, אלמינציות הבחירה ב10 שקלים בלבד. יש תמונות, יש את הברכה, יש הכל באלמינציות. יכולה לקוש גם פרופה. גם קערות, אם יש לי מי שרוצה. יש פה קערות, מכסים, מי שרוצה גם מפה. הנה, אני לוקחת שתי רצועות. בנות חייבות לעשות, גם מי שלא עושה... לא, שימי, שימי קצת שמן. זה גם נותן ברק. בשוף, לקראת השוף. שתי קצוות לכיוון השני. שתיים לפה, שתיים לפה. עוד פעם, שתיים לפה, שתיים לפה, שתיים לפה. בסדר? עד שנוצרת לי... החלה החמודה הזאת, כמובן אם אני רוצה אותה גדולה, אהבה, רחבה, זה כבר תלוי ברצועות. בסדר? אני אשלח לחם למחר. אשלח לחם למחר. זאת תהיה ראשונה לא... אני רוצה, יוצרת 6 או 9 מה שתרצו. את זה אני מכניסה לתוך... הלולאה. את זה אני הופכת למספר 8. אתם רואים את המספר 8? ואת זה מחזירה חזרה. הנה, יש לי כן. את הלחמניה המוכרת לנו. נעשה את זה שוב. נעשה את זה שוב. לאלה שאין להם סרטונים. אתם יודעים כמה שנים לקח לי ללמד אותה לעשות את זה. הנה. 6 או 9. מכניסה את זה פנימה. מספר 8. ואת זה פנימה. הלאה. עוברים עכשיו. תמיד הם גלובום גלוב. קצת שמן בידיים. עכשיו אנחנו עולים דרגה. זה מה של 6. זו מאוד קלה, מאוד יפה. זו חלה, תראו כמה היא פשוטה, כמה יפה. זה חלה צ'יבורת. תלמידי להשחלות. תלמידי להשחלות. נחבר מהאחיות. תנו לזה תפיחה, כמובן. תנו לזה תפיחה, ואז אפשר לעשות את הביצה לפני שזה תופח. הטוב ביותר לעשות תפיחה, לשים את הביצה לפני שזה תופח. כדי לא לגרום... פנצ'ר את זה. אם אנחנו שמים ואנחנו מורידים את ה... זה 6. את התפיחה. 6. זה מאוד פשוט. יום שישי לא להתקשר אלינו. תראו כמה זה פשוט. חיצוניות, חיצוניות X פנימה. חיצוניות X פנימה. כל הזמן החיצוניות X. איקס, איקס, איקס. לא משנה, הקלטתי, אז כן. איקס מסריטה, מעבירה לכולם אחר כך בבית. איזה יופי. אני רוצה לראות מי תכין את זה. אני מחר אכין את זה ואני אשלח לכם. רגע, אני הבנתי נכון, את קודם שמה ביצה. תשתכי לי בוואטסאפ, כבר אני אתלטה לפני. ומחר אני אראה את זה. מה היא אמרה אם שרה לא שמה? היא מרושה בצד. עדיין. עכשיו שמה את המשקה. לא. לא, אני מסיימת, שמה ביצה ומשאירה אותה. כמה ביצה אחר? לא, אני מסיימת, שמה ביצה, משאירה קצת ומכניסה. אמא, ביצה נעשה פה שבת. למה? לא, בוא תקשיבי, אצלי. אין לי שבת פה.
דלת פתוחה, לא, דלת פתוחה. בנות, לא לעזב עד שאתם גורמים את כל האוכל שהכינה בעלת הבית. אל תדאגי. עזרתי אותם שאוכלו את הכל. אני אוכלו הכל. זה נקרשתי בערב. כוחת את הראשונה, מעבירה אותה בין הרצועות למעלה, למטה, למעלה, למטה. תראו, למעלה, למטה. בסדר? למעלה, למטה. בסדר? אחד למעלה, אחד למטה. בדיוק, עוד פעם תחזרי להתחלה. למעלה, למטה, למעלה, למטה. כל הזמן הראשונה, למעלה, למטה, למעלה, למטה. אפשר לעשות את זה גם שש, אפשר לעשות את זה גם שמונה. כל הזמן הראשונה, כל הזמן עוברת בין הרצועות. עוד בעת עושה לכם? כן. אסתר, אבל תגידי, אם את שמה כל כך הרבה כאן, זה לא תופר ונדבק? אה, אה, שאתה שמונה פה. תגידי אם אחר כך. מספיק. עכשיו כבר נעשה ביצה וסומסום שלא ייפול ה... שינו את האחרות עכשיו. גם ליפול, תזיזי את זה. עד שתתלבחו את זה. תשים שם ביצה. מיום, עד שיתחמים את הלב. כמה כאילו? שתי קילו? שתי קילו. פה יש שתי קילו. כן, זה רואה. מי שאוהבת חלה עגולה, אנחנו נעשה שם חלה עגולה. תסבירי לו לאן אותה עלייה. כמה עשית הרבה? עכשיו פה זה כמו השיבולת, אבל פה זה יצא צמא, זה לא יצא שיבולת. אני לוקחת את החיצוניות X. זה... X. כל פעם עם שני החיצוניות. כמו שעשינו עם השישייה. שתיים, שתיים. אבל זה, אנחנו עושים איזה חלה עגולה, עוד שנייה. זה את מסובבת אותה, נכון? כן. אז יפה, אז ראיתי את זה, כן, ראיתי את זה. היא עכשיו עושה את זה. ריגול, ריגול, ושמה את זה, מסובבת את זה לבפנים. מסובבת. אה? לא, זה אני עושה. זה עגולה. אני עושה את חלה עגולה. יש גם אסתר את זה שאת עושה ככה, מסובבת עושה כזה ומסובבת אותה ככה. זה נראה קל, אני לא יודעת, לא נראה לי שזה נמיח לי. את עושה את זה בזה? לא, לא. כבר הוא בהתחלה קשה, לא? קשה. קשה. יש את זה שאת עושה גם את זה, ואז מסובבת אותה ככה, כאילו כמו כדור. יש לי פעם שעבר כמו כדור. כן, אני רואה שזה כמו כדור. תודה, אבל אימא שלך ככה. כי זה מיומנות, זה פעם פעמיים ואין. התחלה קשה, בהתחלה זה. זה מאתגר. העיקר הכוונה. עכשיו אני עושה... היא עושה עכשיו אשכול ענבים. סיבה. אשכול ענבים, זה מה זה? יש לך שמן בידיים, אז הוא מרטיב את ה... שמן, שמן. תראו מה היא עושה, קצת שמן. כן, הנה, שמן. וזהו. כן. הנה, יש לך שמן. אפשר כי השמן מרטיב את השמן. יופי. עכשיו... שלוש, ארבע. אה, אשכול. ענבים. ענבים, אני עושה אותה. עושים את זה לחתן. אני עושה אותה. כן, אני עושה אותה, נכון? ולמעלה עלה. אני עושה אותה עגולה. אני אעביר לכם, תגידו לי את הטלפון, אין בעיה. שתי בנות. אז תזכרו, כמו של הסלוגר תעשו. אני משחקת ביליארד, אתה עושה לי, מזכירה לי את הנערונים. זאת הפרסומת, הפרסומת שלי. זה הלב שלה. ליאן, הנה מה שבאתי, ריכזי. הנה, זאת אומרת, הסתרים בעבודה כל השבוע. כל השבוע סוכלו נקם.
גם את זה עשתה דניאל. כן. אלן ב... את היית, אני חושבת, אצל דורית. דורית? דורית בן ישי. עשית לבנות, עשית לכיתה, רק לבנות. כשאנחנו עושים. בגבעה. כן, בגבעה. אז הנה, אז היא גם הביאה לי את זה. ראית את אותה? מה זה התלהבה? מאז היא עושה כל הזמן לחם, דניאל. המורה הביאה את כל התלמידות, ואז צילמת. בטח, בבדוק. אני עושה עכשיו משהו ישן, אני עושה את זה רק בחורף. זה קלטל כל שבוע עושה לך. פעם עשיתי לבן שלו, לילד שלי, עשיתי לו בובת שלג. בוא נראה בובת שלג. ילדים אוהבים את זה. אז אני עושה ככה. בובת שלג. בובת שלג לילדים. עושים ככה. איפה נועה? בואי תראה בובת שלג. עושים להם עיניים. זה לילדים תעבירו את הלם, בשבילם זה יפה. איזה חמוד. תכף ניקח אותו לפיגארו, נעשה לו תסוגל. אמי, סוג לו לעינים. אמי, תינג לו. רגע, עכשיו זה התסרוקת. קחו ככה, זה בקיצור, זה כמו פלסטלינה. זה כמו פלסטלינה. איזה חמוד, נכון, זה משמירה. הלל, אין לי בובה, אשת לך בובה. אין לי איזה בובה. זהו, חמודות. איזה מקסים. ממש, ממש יפה. אפשר לעשות גם...